טוב. ערב טוב. תספרי לנו קודם כל איך קוראים לך, שם משפחה הקודם ושם משפחה עכשיו. אני בת של מרדכי אלעזרו. מרדכי אלעזרו. מרדכי אלעזרו בן של אלעזר מונרו, סבא שלי. אמא שלי אסתר תמאיבה, בת של אילון תמר. איפה הם נולדו? איפה נולדו? בכלל אומרת אמא ואבא. אבא אמא חצרצ'י. חצרצ'י? גם את שמה נולדת? לא, אני סמרקן, אבל גדל זה חצרצ'י. חצרצ'י. איפה סבא נולד? חצרצ'י. גם חצרצ'י? אוקיי. באיזה תאריך נולדת? אני 36. 36. גם סבא 36. 1936. אני במאי ראשונה 81, בגיל 81. סבא בינואר. ינואר. ינואר השני. לשני. שני לינואר. איזה שנה? 1936? כן. גם 36. אוקיי. איך היה המקום שאתם גרתם? איך הבית? איך? בית, איך היה נראה? איפה שנולדתם? איפה סביבה? איך הייתם? אנחנו גדלנו בחצרצ'י. מה זה, עיר או כפר? סבתא גדל. כן. אני קטן היה. כן, איפה זה היה? בכפר או בעיר? בחצרצ'י. בעיר גדולה? לא, עיר קטן. כפר. סמרקן גדול, אבל כמו למשל ירושלים, הרמות, כמו ככה. אוקיי, שכונה. חצרצ'י זה שכונה. סמרקן זה עיר. כן. בוכרה מה זה? זאת העיר. גם עיר. אני התחתנתי, הלכתי בבוכרה עם... באיזה גיל התחתנת? רגע, לפני שהתחתנת, תספרי לנו על הילדות שלך. תספרי לנו שהיית ילדה קטנה, איפה למדת, איך היה חבריות. אני למדתי בחצרצ'י, בגיל 14, כיתה 8 אני גמרתי. סבא גמר 10, הלך תיכון, מנהל חשבונות. מה את למדת? אני לא למדתי אחרי זה. אוקיי. אני לא למדתי, אני עבדתי. במה עבדת? בחנות. איזה חנות? מה עשית? לימונד. לימונדה? למה, ילדי, גל פעמיים. אחר כך אני ראייה נולדם בגיל 20. רגע, לפני שראיה נולדה, תספרי לי קצת על אבא ועל אמא שלך. אבא שלי. אבא שלך ואמא שלך, תספרי לי. מרדכי אלעזרו, אני אמרתי. מה היה איתם? תספרי קצת, איך אבא היה? אבא היה... בבית, איך הוא היה? הוא היה סרוגה. איך אומרים סרוגה? חזק. אבא היה שופט. שופט. גם אמא. גם אמא. כן. אמא הייתה פרקליטה. פרקליטה. לא פקידה. פרקליט. זה עורך הדין מצד מדינה. כן. לא אה? הוא אומר אותי דעתותי המובן. פרקליטה, נו. כן. אבא היה משפט. שופט. באיזה עיר הם היו? איפה הם נולדו? נולדו בחצרצ'י. חצרצ'י? כן. כל המשפחה נולדו בחצרצ'י. כן. מה השם של סבא? מרדכי? מרדכי. שם של סבתא? סבתא, אמא של אבא. סלם. זה אמא שלי. זה אמא. אסתר. אסתר? כן.
זה אח שלי, האחים, אחים. תאומים. הם נפטרו. ראשונה ציון, ציון. שני נכון. אלעזר. אלעזר. תספרי לה עליהם. היית איתם בקשר? כאילו, אתם שיחקתם ו... את הכרת אותם? אני גדלתי. את גידלת את אותם? הגדולה או שהם? כן, את גדולה? כן. אז את הכרת אותם. הוא היה בגיל 5, הקטן היה בגיל 4, אני היה בגיל 6, אמא שלי נפטר, בחודש שתי אחים, אמא נפטר. בחודש. למה? מחלה? מה זה היה? היה ככה, מחלה. כמו מחלה. כן. עכשיו... היום באיזה שנה נפטרו? איזה שנה? אמא שלי נפטר ב-1943. חמש. עוד מעט... חמש לאב. 5 לאוגוסט. לא אב. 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 5 ל... כן. אוקיי, חודש. אבא שלי 41 הלך במלחמה. איזה מלחמת העולם השנייה? כן. עם גרמניה. רוסיה גרמניה. הוא לא חזר. נפטר, לא חזר. בן כמה הוא היה? 30 היה. בן 30, וסבתא, אימא שלך בת כמה הייתה? 27, 28 ככה. היא הייתה בת 27, 28? אוקיי. גדל זה סבתא שלי. סבתא? צ'ינית. סבתא צ'ינית, צלם אותה. לא, לא, זה דודה. זו סבתא צ'ין גידלה זה אצלו. דודה שלי, גם דודה. דודה גם, דודה... סיימתי. זה אבא של זה- סבא. זה אבא של... איך קוראים לו? שמואל. שמואל בוטי. זה אבא של... נתן לו שמואל. איפה הוא נולד? נתן לו שמואל חתרצ'י. נולד חדשי, נפטר פה. כן, אני זוכר, הוא איבד את הרגל. בן כמה הוא נפטר? בערך 90 היה. 90. תספרי לי איך הכרת את סבא? איפה הכרתם? אתם גרתם באותה שכונה? כן. איזוניק ש... בבית ספר, אחד בית ספר. אתם באותו כיתה? לא כיתה, בית ספר. הוא היה למשל בכיתה 5, אני ב4. איך סבא היה לומד בבית ספר? הוא היה שובב? לא. סרדוגרי וגרם, הוא כביר ארצי מנקי. היא הייתה עושה מסחר. לא מסחר. לא, מסחר. סרדוגרי זה מסחר. קונה מוכרת. קונה מוכרת. זה מסחר. והוא היה גם סרדוגר? הוא גם היה סוחר? מה מכרת לו? מה מכרת לו? הרבה דברים. הוא היה קליינט טוב. קליינט טוב. גויה, מרדכי, גויה. בטח, למה לא? מה? אמא לא היה ניסויה, לא היה שום דבר. אח שלו הלך בצבא, אבא שלו לא היה. בן כמה הוא היה? בגיל 6 היה מסכנה. בגיל 10, 8 בא אבא, בלי רגל. אחר כך התגרש, הלך, מישהו אחר התחתן. הוא מסכנה, כמו בעל בית זה היה. עובדת קטנצ'יק, הולך בשוק, אנשים אוכלת, מה יקרה, הוא דבריה. מישמיש. מישמיש. זורקים גרעינים, הוא לוקח. הוא לוקח, עושה ככה, דורש רע. שרשרת. היא מוכרת, כן, הוא ברוב. עופת שבוע. תספרי קצת על העבודה שלך. הוא עבד במנהל חשבונות, מתנאי, היה קופאית, כסבו, משכורת מדו. הנעת חשבון, רואה חשבון. ברוסית אומרים זלגר כי בבית חולים גדול היה... רואה חשבון.
זה מנהל חשבון היה. מחסן. 5 עבודה הוא לבד עבד. 5 עבודה. דרגה, נהג. נהג אמבולנס. זה. נהג אמבולנס. כן, אמבולנס. קופאית. גם ביקורת הוא היה. כן. ביקורת. כן. מחסנאי. מחסן. עוד מה היה? 1,000 עובדים של הבית חולים הוא היה דואג להם לאוכל ולמשכורות. 1,500. 1,500 עובדים של כל הבית חולים. אבל כולם... איך קראו להם בית חולים, את יודעת? זוכרת? בית חולים גם רופאים... מה השם? שם. נעמי בלינסה צ'יבו. מה בית חולים? נעמי בלינסה צ'יבו, גורבניצה. גורבניצה נפטר. נעמי לא דרשונגים. או גורבניצה, גורבניצה. היה כולם כבוד עצי, כולם. למה הוא עוזר הרבה אנשים. מה היה עושה? איך הוא היה עוזר להם? עם כסף, עם עבודה, נכנס בעבודה מישהו לא עובד, עם אוכל, במחסנה עובדת במטבח גדול היה, מנהל. הוא עושה... ומה את היית עושה? מה את עשית? אני עד 5 ילדים לא עבד, משהו אמת. אחרי זה אני הלכתי בחנות זה, גדלו צודו, או צודו מפרופתם למנת, מרוז'ני, גלידה. איזה שוק? איפה? איפה הוא מכר? בבוכרה. בבוכרה? בשוק שם, הגדול? כן, לא בשוק, בחנות. על החנות. ואיך היה עובד טוב העסק? עסק היה טוב? כן. היה פיבה. פיבה זה בירה. בירה. אחר כך 10 שנים עבדתי שמה, אחר כך בא פה. רגע, לפני שבאת לפה, נולדו לך ילדים, נכון? תספרי לי על הלידה של ראיה. איך? על הלידה של ראיה, איך היה? תספרי לי, ראיה נולדה. ראיה בגיל 5 היה, גדל אמא שלך. כן. באמת. בסדר, אני שואל, תספרי לי. todo me que 5 ילדים היה, אני לבד. בת כמה היא הייתה? בגיל 5 היה. היא הייתה בת 5? באמת. היא הייתה גם באה לעזור למכור סודה. רומא, גם בגיל 6. היא גדל. תספרי לי על הלידה של רומא גם. רומא... כשרומא נולד, מה, עשיתם מסיבה? עשיתם... זה בן ראשון, לא? כן, בן ראשון, אבל מסיבה לא עשית, משהו אמת. כן. הבית של דודו שלי עשית ברית. ברית. כן, גם שלו, גם של... למה הוא היה קומוניסט. אסור לעשות מסיבה. כן, אסור לעשות ברית. איתן בבית שלו. איך קוראים לדודה? איך קוראים לדודה? עדינה. עדינה? עדינה חולים, רחמת. כולם נולדו בבית חולים? כן. או בבית? הוא בבית. רק יוסי. יוסי. איך היה? תספרי לנו על הלידה של יוסי. תתפוס את זה. אז יבוא זה סקורפו שמי בעיתון מגן דוד. עד שמגן דוד. אמבולנס. עד שהגיע אני כבר יצאתי. באיזה חודש יצאתי? חודש 9 יצאתי? בזמן. כולם בזמן, או שיש מוקדם יותר? לידות קלות? איך הלידה? קלה? קלה היה. כולם? כולם. למה, אתה יודעת למה ככה? מתי אבא ידיים פתוח, אישה קל. כן. הוא הרבה תרומה. תרם. אתמול. עושה בסתר. כל הכסף תרומה. גם את היית עושה. גם את היית תורמת.
כן. ברעמי נמוזים, ספר נמוזק, רומא נמוזק כסרשו, מה נמוזם? הוא כסרשו זו בשקור זינדה. אבל שאודם דסה שיחתיה לנו ככה, מתי יש? צריך. מתי אין קצת? גם צריך. אם כסף לא יכולה, עם פה. אם פה לא יכולה, עם ידיים. שם היה לכם הרבה כסף? ברוסיה? מה קרה? רציתם משם לבוא לישראל? למה? פתאום אתה... באיזה גיל היה? אני ב-40 היה. היית בת 40? פתאום את רצית בגיל 40 לעלות לישראל? 5 שנים אני אמרת, הולכים בישראל. למה? למה? אלוהים? היית דתייה? כן. שם. הוא אחר כך אמר, אני קומוניסט, אתה תלכי, אחר כך אני הולך. 8 ילדים, אני לבד היה פה. רומא היה כמו אבא. אז כאילו אנחנו, בני הרעי אנחנו, אינו כל קרה. איך עליתם לארץ? תספרי לי איך עלית לארץ, זה לא קל. צ'יק צ'ק לא עליתם, לקח לכם... איך? תספרי לי את הסיפור. פתאום באתם, הלכתם, איך? פתאום אנחנו הלכתם... מכרתם דירה, איך זה הלך? לא, דירה רעיה אומש. דירה רעיה לקחה לגור שם. ממשלה, אוקיי. מה, כרטיס בשטר? איזה כרטיס? לרכבת או לאוטובוס? לא, גם רכבת, גם סמלות. ומה, לא היית צריכה להביא שוחד? שוחד, הרבה. תספרי, זה מעניין. כמה שוחד נתנו. תספרי מה היה. אבל הוא לא נתן. הוא... ביי, גירוי. תספרי את הסיפור, איך היה, מה היה? מתי אני באתי פה, אמר, אני נוסעת. ילדים שלי הלך, אישה שלי הלך, גם אני רוצה. הם אמרו, פה יש עוד ילדים, עוד אישה. אומר, לא, אני נוסעת. אחר כך הלך באומחל, חייבת שלי משטרה היה. מס הכנסה. מס הכנסה. במשטרה נותן... דיווחים. תגידי במוחרת. מי נותן את זה? ויזה. פנים, קונסוליה. קונסוליה. הוא אמר, אני הולכת. אתה אמר, אני לא הולכת, איך הולכת עכשיו? הוא אמר, אני לא אמרת. תיקח תיק, מה אני כתבתי. רואה שם אין כזה דברים. אחר כך במנהל אנחנו. הוא לא נותן לו כיתה. הוא ביי בו. ועד איך עלית לארץ? איך? מה? תספרי איך. עלית ראשון מרוסיה, מה לקחת? רכבת? כן. אוקיי. כמה ילדים? 8 ילדים? את לבד? הוא טוב כמו היה. עד ברס אנחנו ברכבת, אחרי... תשב, היא מסתכלת למעלה. בבנה רכבת... שב פה. שב, אתה נותן לו להסתכל למעלה. אני לא יכול לעמוד. מה? מצוני. שב פה. אבל זה חושך. זה בסדר. עד בנה פה בסמלות. כן, אבל עכשיו עליתם לזה, היה ביקורת, לא? כן. תספרי לי מה היה. היה ביקורת במסקבה, היה ביקורת היה בברסט, ביקורת היה בבנה. מה הם אמרו? מה אמרו? איך הוא הולך? למה הוא הולך? מה? מה אמרת להם? אני אמרת, המשפחה שלי שם יש. ואמרו לך, בסדר? ואז עליתם למטוס? עליתם למטוס אחר כך? כן, מווינה פה במטוס. בלי מזוודות, בלי כלום, או שעם מזוודות? מזוודות היה, כן. אחר כך אנחנו בזה, בן גוריון,
בא, בלי כלום. נתנו לה דירה 3 חדרים. אני לא ידעתי. שפרו אמר, שפרו מכיר. אמר, עוד תגיד, תסכון אותי, מה פתאום מה נמד אותם. כמה שנים אני הלכתי בסוכנות, לא נתנו לה. 3 חדרים מספיק. איפה? ברמות? ברמות. היה בסדר. מה גרתם שם ואחר כך מה עבדת פה? פה אני עבדתי טבחית בבית חולים. איזה? בירושלים? לא, פה. בירושלים אני כל בשלם עובד פה. בירושלים אני עבדתי טבחית במושב זקנים, שכלל בחורים. כורכרם, קמטר, בד אינג'י עומדים, אינג'י בית חולים צ'יליה בכורכרם. זה דברים מה? 3 שנים. מפה מנסה קרשני, קרם גופתן שמעטו גופתן פנסיה ממוצם, תו פנסיה זה, כול ממוצם. תוקדת גופתן כוחד ומצא גופתן. אגד נגו גופתן מוקדמו בברו, חי גופתן דודו. עד פנסיה אני קיבלתי זה, כסף בצוח מולי. עד עכשיו פנסיה. איך הילדים היו? ילדים טובים היה. תספרי לי על כולם. תספרי לי על ראיה. ראיה נשאר שמה, אחרי אוקיי. אבא בא 6 חודשים, הוא אחרי 1 שנה ו8 חודשים בא, אחרי הוא ראיה 6 חודשים, אחר כך בא. ספרי לי על רומא. רומא עבד בנהג, הלך כמה שנים? 3 שנים, הלך בצבא, מלחמה, כן. לבנון. שלום הגליל. לבנון. כן. גם אז זה התחתן בעירה, ברינלדו, אחרי כל זה התגרש, נסעת באמריקה. ספרי לי גם על רוזה, רבקה. רוזה התחתן באבי, ריבה התחתן במייק, הוא לא עמד, לקח, רבקה נסעת באמריקה, הוא לא עמד, הוא לא גפתה דמום בהם. רוזה נקטה, ריבה यल נקטה. ריבה אמרו, ידעו רוספיש דמוגו. פעם שומעת שגויה, הוא דנס, נקטה נמטה נמוגו. אחר כך אבא שלך בא עם אבא, עם האמא, התחתן באמא שלך. אחר כך אנחנו בא פה, סבתא נפטר, חמתי, אחרי... היא גרה איתכם. מה? סבתא הייתה גרה איתכם. היה 3 שנים שלנו. אני זוכר, כן. אחר כך לא מסתדר עם הילדים. הוא מבוגר היה. כן. אחר כך לקח בחדר דירה שני. 5 שנים שם היה. אחרי זה אני אביא לך פה. באת לפה. אחרי... אני זוכר שהיית גר גם בשפירא. מי? כן. לפני שהגענו לפה. לפני שבאנו לפה. 3 חודשים היה. שם 3 חודשים. זה אני קניתי, לא נתנו למתק. אחר כך סבתא חמתי באה, אחרי שבועיים נפטר. חולה היה, אני לקחתי, אני אמרתי, אני פוחדת עם ה... אחרי שבוע נפטר. כל שנה, כל חודש, אני עשיתי אזכרה. הוא בעבודה, אני עם שולחן, הכל אוכל, מאוכל, הכל אני מוכן. אני זוכר. ספרי לי קצת על סווטה, על איתן, יוסי, מאיה. אחרי 3 חודשים סבתא נפטר, סווטה התחתן ביוסי, בקנדה. 7 שנים הוא ביחד היה, אחר כך התגרש. אחרי זה... מה עם איתן? איתן... יוסי. איתן נוסד בלימודים, הוא שם התחתן.
שלוש ילדים. הוא התחתן פה במירה, שני ילדים, בת בן. מאיה התחתן באחד, זוהר. זוהר, התגרש, עכשיו עם... יריב. זריב. אבל זריב, נגד גם. חי, בת בן. יריב. זה, מה זה קשור להיסטוריה? מדברים עלייך, על ההיסטוריה שלך. מה אמרו? זה דבר ידוע, מה אתה שואל? שאין פה שידוע. יש שתי ילדים, עוד מעט עוד אחד, בעזרת השם. אמא שלך 5 ילדים. ספרי לי משהו מעניין על כל ילד, מה את זוכרת? מה את זוכרת משהו עשה ילד? מה את זוכרת משהו מצחיק, מסוכן? כל ילד וילד מה הוא עשה? לא היה מסוכן. משהו מצחיק, משהו כמה? למשל, ספרי לי סיפור מעניין. ראיה התחתן, אחרי ראיה רוזה מטפל היה, כן. כל הילדים. רוזה התחתן, רבקה היה. בסדר, כולם התחתנו, בסדר. תספרי לי מה, שהם היו ילדים קטנים, מה היו עושים? סיפור מעניין. בגן ילדים היה, אחרי גן ילדים בבית ספר. לא יודעת מה הייתם עושים? שהוא היו הולכים בגן, היו פתאום נופל, תספרי את הסיפורים. רומא הרבה נופל. תספרי את זה. מה, תספרי על רומא, מה הוא היה עושה? היה שוחט שבגון? שובב. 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 איזה שובב? שובב. כן. הוא דיבר הפורט מאפטר. יאללה לי. בריחה רבתי. הלך לבריחה. או, זה מעניין. הוא מוזכרה אופסון שתי. צרש המחל שיר קרה. יו. שומן. בא, לא מדבר, בשקט, ישן. בבוקר אני רציתי בבית ספר, קום. אני רואה כמו פסקילי בקוד איך אומרים? נוזלת. נוזל? אני אומרת, מה קרה? לא פועל? קיים, הוא בא עוד לה. אני התקשרתי, מוזחי דרה מוזח, לא מבין אנשי המחם חסר. קצת הסתרבתי, בא עם זה. הוא פריבילסט, קרא מצב אנטה פוטה שלי. אחרי זה עוד פעם נפל בזה. בור. 3 שנים היה אחרי זה חולה. 3 שנים? נפל לביוב. מה אתה אומר? בביוב. יו. בא בן אדם, מוציא אותו. 3 שנים חולה היה. הוא היה ככה. מה אתה אומר? היה... בסוף היה. ביחד, אז אתה פחד ברורה. איך רבקה הייתה? אחר כך אני אמר מרדכי, בשבילו לימודים לא צריך. לא צריך. כי ככה על ידי. הוא שם עובד, 8 כיתה גמר, אני נתנו באבא. אבל הוא שתי חודשים, איך אומרים חודשים? צייר, היה. אומן. היה מוכשר מאוד בצייר, הוא היה צייר מאוד יפה. הוא שולן באספת שחקסה. צייר 2 סוסים גדולים על הקיר בחדר שינה שלו. אני זוכר. זה חי. כאילו זה בסוסים אמיתיים. אני זוכר. שחור לבן לעשות. לקח כלב מתמונה של... לא, הוא אומן. הוא עושה אחד על אחד. כן, יודעים. אומן, חודוז'ניק. גם אבא יש לו, זה משפחתי אצלי. תספרי לי על רבקה, איך היא הייתה? רבקה שוקו. מה הייתה? רבקה כמו... שובבה. טומבוי. כמו בחור היה. מה, יש לך סיפורים עליה? תספרי. תספרי. שייטון.
מה היא עשתה? זהו, אולי הם לא מה היה לא בשקט רוצה. היה? צנזר. מה זה קשור לזה? אתה נגיד מה? אחרי זה הם יראו, יגידו.